אתה לא יכול לרפא דבר. שרידים מהעבר הם אמיתות. לשכנה שלי יצא דיסק מתוך עמוד השדרה. היא לא תוכל להחזיר אותו לשם. רק לתרגל פיזיותרפיה ולחזק את השרירים שלה מסביב, עד שבשלב מסוים היא לא תרגיש אותו. את הדיסק. לשאוף למצב סטטי לא צריכה להיות מטרה של אף אחד מאיתנו. אם כך היה, אז היינו צמח בבית החולים. אבל מה? צריך להמשיך לנסות, לא לנוח לרגע, לנוע כל הזמן, כדי לא להישבר ממה שיקרה לנו בדרך. יש המון סבל ובדידות בכל רגע קטן. אם תתאמץ מספיק, גם תוכל לראות את זה. אנו צריכים לקבל את זה ככה, רדיקלית. אני כותב. כשאני כותב, יש שני תהליכים שונים שקורים. קודם כל, הרעיון הראשוני זה הרעיון שאני חושב עליו פתאום. זה יכול להתגבש מתוך חוויה שמתרחשת בזמן אמת. זיכרון מסוים. ולפעמים זה כמו הבנה מסוימת על משהו, שאולי עד הרגע הזה לא הצלחת לפענח. ופתאום אתה מבין ואומר, אחרי הרעיון הראשוני יש את תהליך העבודה. שימוש ברעיון המופשט הזה והכנסה שלו לתוך איזשהו מבנה והיגיון וקשה. משקל מאוזן או לא בין כל המוקדים שבו. הרכבה. כדי לכתוב, אני צריך לקחת. זו הדירה שלי. דירת חדר. אני גר בה עכשיו 2 עם מיילי, החתולה. בחודשים האחרונים היא מבולגנת, מלוכלכת, לא מאורגנת. הדירה הזו היא אני, חלקים ממני שאני זונח. אני כותב. כדי לעשות את זה, אני ממשמע את עצמי. לספוג, להשתף ולהוציא את זה החוצה. את הכאב, את הבושה, את הטוב, את מה שאני יודע. אני ממשמע את עצמי. להתאמת מול מה שמוציא אותי מהשלווה שלי, או ממה שעשה לי טוב, ואחר כך נעלם. מה שהרס אותי, מה שבנה אותי, מי שאני לפעמים, ומי שלפעמים הייתי. בדצמבר 2022 טסתי לברוקלין. עברתי לדירה אחרת כל מספר חודשים. ככה במשך שנה. בניו יורק שמרתי על סדר. זו תקופה שהמיקוד היחידי שלי היה על זה. סדר ועצמיות. אני מתרגל אשטנגה. בכל בוקר תרגלתי את הסדרה הראשונה של האשטנגה. סגנון מסוים של יוגה. הסדרה הראשונה מורכבת מ-49 אסנות ו-39 ויניאסות. תרגול האשטנגה דומה לכתיבה. אשטנגה מתרגלים לפני הזריחה. 6 ימים בשבוע. האסנות הן תמיד זהות, ובכל בוקר, מחדש, זה אני שהגעתי שונה לתרגול. עייף, עצבני, בעל חשק ובלי. צריך
צריך להקפיד על משמעת בתרגול כל אסנה. עליי להיכנע לסבל, לכאב הפיזי ולמחשבות. טריסטנה הוא האיחוד בין הנשימה, החזקה של אזורים חיוניים בגוף, ודרישתי שזו נקודת המבט. דרך 3 אלה אני מתרגל את האסנה, מתרגל השטנגה. זו המשמעת. אני מוצא את עצמי בתנוחות לא פשוטות, במצבים לא פשוטים. אני לא יכול להאיץ ולעבור לתרגיל הבא. אני לא יכול לתרגל תנוחה שאני עוד לא מספיק חזק או גמיש בשבילה. אני לא יכול. תרגול האשטנגה הוא משל החיים, והוא דומה לכתיבה. גם פה אני צריך לעשות מתוך משמעת עצמית. אך המשמעת היא אחרת. כדי לתרגל יוגה, אני צריך להכניע את עצמי. לאחד ביני לבין אי הנוחות והשקט. להפוך להיות אחד. בכתיבה אומנם, אני צריך להשתמש בכלים דומים. כדי לכתוב. אך פה הדברים קצת אחרת. אני צריך לתת יותר משאני מסוגל לתת. למתוח את הגבול וקצת לערער את האיזון העצמי הזה. המשמעת בכתיבה היא אחרת. מאשר לבנות את עצמך, אתה בונה משהו אחר. אני תאור. בחודש אוגוסט, שנת 2021, עברתי לגור לבד, דירה אחרת. זה רגע של פרידה. גדלתי עד גיל מסוים עם מישהו לצידי. ישבו בינינו. לעתים טעו לחשוב שאני זה לא אני, הוא זה לא הוא. אין בינינו תחרות, הפוך מזה. במקום מסוים אני מעדיף שהוא יצליח ממני, ואני מאמין שהוא מרגיש אותו הדבר. אך בכל זאת, אני בתוך איזושהי צורה אחרת שמחבלת בי באיזשהו רובד עצמי עמוק. עברתי לגור לבד. לאותו הרחוב בו גדלנו. רק שכל אחד מהמשפחה כבר היה במקום אחר. אני זוכר את תחושת האשמה שבהתחלה הרגשתי. אשמה עמוקה. על כך שהשארתי אותו לבד. חשבתי שאולי הקדמתי את זה לפני שזה היה צריך לקרות. אשמה על כך שרציתי בכלל לעשות את זה. ובמקביל, תהייה על האם אני באמת רוצה לעשות את זה. מתוסכל, מצוברח, שמח. לפעמים לא הצלחתי להבין בדיוק למה אני מרגיש את זה עכשיו. בשלב מאוחר יותר הבנתי, באיחור של הרבה שנים, שזה חלק מהתלות הזו. דרך שיחת פלאפון, דרך מבטים בינינו, מה שאחי התאום הרגיש, או יותר נכון, מה שחשבתי שהוא מרגיש, כך הרגשתי, לגדול לצד תאום זהה. זה כמו להיות אימא שמגדלת ילד, אם היא לא תהיה מסוגלת בעצמה לחזק אותו כשהוא מרגיש למטה, ותיפול יחד איתו למטה. זו בעיה.
לא סיפרתי לאף אחד, גם לא לאחי התאום, שכבר מגיל צעיר התחלתי להיפגש עם גברים. נולדתי עם סוד, סוד, שהיא מזקק אותו לאמונה אחת, היא האמונה שיש בי איזשהו פגם שגורם לי להיות בלתי ניתן לאהבה. אחרת, למה שאסתיר את זה כל כך הרבה זמן? חשבתי שאם ידעו עליו, אז לא יוכלו לאהוב אותי, כמו שהיה עד הרגע הזה. וכל הסדר הזה התערער. העניין הוא שזה מסתבך. בן אדם הומו, כמו כל אדם אחר, מחפש אישור על מישהו. כשהייתי קטן, היינו מנויים לבריכה הציבורית ברמת גן. הייתי קופץ לבריכה ומוודא שאבי רואה אותי עושה את זה. זה האישור שילד מחפש. זה האישור שאני חיפשתי. בן אדם הומו מפתח פסאדה שלא מתיישבת לחלוטין עם מישהו. הוא מסתיר משהו אינטגרלי ממנו. כך שכל עוד שמרתי על הסוד הזה, כל אישור חיצוני שהייתי מקבל, אף פעם לא באמת הספיק לי. רק הגדיל את הפער הזה בין הפסאדה שפיתחתי לבין מי שהרגשתי שאני, ואף אחד לא מכיר. יצאתי עם בחור בשם תומר. הוא היה דתי לשעבר. הוא הרגיש כלוא בין העבר הדתי שלו לבין הזהות החדשה שהוא ביקש להתאים לה. כשהיה ילד, הוא היה ילד טוב. וכשהגיע לתל אביב, הוא נכנס לסצנת המועדונים והתחיל לעשות סמי מסיבות בכל סוף שבוע. הוא פיתח בזה תלות עמוקה. כל פעם מחדש הוא היה מחכה לסוף שבוע, ובשאר הימים היה בלי אנרגיה בכלל. בתקופה שבה יצאנו, לא יכולתי שלא להבחין כמה כלוא הוא היה נראה לי. פעם אחת הוא סיפר לי שבכל פעם שהוא וגבר אחר מתקרבים אחד לשני ועומדים להתנשק, הוא מסתכל על עצמו מבחוץ ושופט אותו, את עצמו. פעם אחת שאלתי אותו, אם יראה בחור אחר מכה מישהו הומו, נשי ומוחצן, את מי הוא יותר יבין, את הבחור האלים או את הקורבן? הוא ענה לי שהוא יכול גם להבין את זה שמכה. זה גרם לי לחשוב כמה אנחנו מורכבים. כל אחד מאיתנו בוחר להשקיע את האנרגיה שלו במקום אחר, וכל אחד מאיתנו מתמודד עם ההשלכות. חלקנו לא מודעים לעבר שלנו, הסודות, החשיכה, למה שמתחת לפני השטח, והם אפילו לא יכולים להתאמת מול זה. ויש אנשים אחרים שכל זה מוצב להם מול העיניים. עברה שנה, אני הולך ברחוב ורואה את תומר נוסע על אופניים וחובש כיפה על הראש. אנו בוחרים מה לחשוף בפני עצמנו, בפני העולם. זה כמו לכתוב כשאני שואל אותך, ממה אתה הכי פוחד? אתה עונה לי שאתה פוחד להיות לבד. זה כמו לכתוב כשאני מבשר לך על כך שאתה תמיד לבד. אני שואל אותך אם יש ביחד. לכתוב זה להגיד, אז אני אומר שאתה לא באמת רואה אותי, ואם היית רואה, אז לא היית ככה מתרחק ממני. פשוט ככה לא היית מתרחק. אתה אומר לי שאתה חלש וכולם חזקים. אולי זה נכון, אם יש להם כלים שלך אין. זה כמו לכתוב, להבין משהו ואז להגיד אותו. הדירה הזו היא אני.
היא נראית כך כבר חודשים. היא לא תמיד הייתה כך. נתתי לדברים להיערם, להצטבר, להפריע. היא דירת חדר, צפופה, דחוסה וחשופה. אין בסדר. אני רואה הכל. זה מול העיניים שלי. הכיור מלא. המקרר נשאר פתוח. הבגדים זרוקים בכל מקום. אין אוויר. כשאני כותב, אין לי אוויר. אני כותב מתוך מחנק. כדי לכתוב, תשומת הלב שלי היא על משהו אחר. פה מושקעת כל האנרגיה. כדי לעשות את זה, אני צריך להציף מתוכי דברים. זה לא תמיד יפה. זה לא תמיד נעים. זה מה שזה. החלקים ממני שאני זונח. הם למעשה כלים כדי לבנות סיפור, עליי ליצור סדר. חוק שימור החומר אומר ששום דבר אינו נוצר על ידי האדם או הטבע. אפשר להניח שבכל פעולה, כמות החומר הקיימת לפני הפעולה שווה לזו שאחריה. זאת אומרת שזה לא נעלם, אלא עובר למקום אחר. תמיד חשוף. אתה תמיד חשוף. כשאפשר להביט עליך בכל רגע נתון, אז לכולם יש עליך יתרון. הם רואים מה לבשת כשיצאת מן הבית, ואילו אתה רק זוכר מה שראית כשהבטת על עצמך במראה. הפעם הראשונה שנפגשתי עם גבר הייתה בשנת 2015. הוא היה מבוגר ממני. כשנתתי לו את הכתובת, בא יחכה לו שיאסוף אותי לבית שלו. נתתי לו כתובת אחרת, כדי שלא יהיה קשר בין זה לזה. בינו לביני, בינו לבין המשפחה שלי. הוא אסף אותי, וזה המפגש המיני הראשון שלי עם גבר. אחר כך החזיר אותי לאותו המקום. והלכתי חזרה הביתה ברגל. רק אמי הייתה בבית. זה היה צהריים. והיא בדיוק הכינה ארוחה. בשבילה זה היה עוד יום רגיל. ובשבילי זו הייתה הפעם הראשונה. מאוחר יותר, 7 שנים אחרי, ראיתי אותו שוב. הוא לא ראה אותי. גיליתי ששיקר לי לגבי הגיל שלו. הפרט הקטן הזה שינה עבורי את הפעם הראשונה הזו. יש פרטים, חלקים מאיתנו שאנחנו בוחרים לחשוף, ויש חלקים שלא. מה שאנו כן בוחרים לחשוף, להראות, להגיד ולכתוב, כבר לא שלנו יותר.